אנחנו מרימים את היד לא בגלל שאנחנו רוצים להרים את היד, בגלל שפשוט החלטנו להרים את היד. גם אם נרצה כמה שעות להרים את היד, היא לא תתרומם, רק אם נחליט להרים אותה, היא פשוט תתרומם. אותו דבר, כשאנחנו רוצים לעשות, אנחנו לא מחכים שיהיה לנו רצון ויהיה לנו חשק, אנחנו פשוט פועלים על פי הערכים, על פי החלטות שחשובות לנו, ועם הפעולה מגיע החשק. גם אדם ששוכב במיטה, שהוא חולה הרבה זמן, ואחר כך הוא רוצה לקום, אין לו חשק לקום, וכשהוא קם הוא מרגיש מסוחרר, ומרגיש שקשה לו לקום, הוא אומר אולי עדיף לי בכלל להישאר ככה. הראיה כשאני קם יש לי סחרחורות. אבל הוא יודע אם הוא יישאר במיטה עוד הרבה חודשים, הגוף שלו יתנוון וזה לא יקדם אותו. הוא צריך לדעת שהוא צריך לקום גם אם יש קצת סחרחורות, והכל כמובן בהדרגה, וככה לאט לאט כשהוא מתחיל ללכת, ולאט לאט הגוף נהיה יותר יציב, יותר חסין, יותר מתורגל, לאט לאט הגוף דווקא מרגיש טוב בתנועה שהוא עשה. אותו דבר בחיים שלנו, אנחנו צריכים לעשות הרבה פעמים דברים גם אם אין לנו חשק, ועם העשייה מגיע החשק, כלומר אנחנו מתעוררים מההתנהגות, מפעילים לאט לאט את התחושות, הרגשות והמחשבות.